קבוצת הגיל השלישי מהווה כיום כ10% מכלל אוכלוסיית ישראל. באופן טבעי בשל מאפייני גילם ניכרת ירידה ביכולות השונות ועל כן, בתור משתמשי דרך אוכלוסייה זו, הינה פגיעה ביותר. אני לא יודעת אם נותנים לי לעבור או לא לעבור במעבר חצייה. התגובות של המבוגרים זה לא כמו של הצעירים. הם רואים פחות טוב והקואורדינציה שלהם פחות טובה גם כן. על מנת להגביר את בטיחותם של בני הגיל השלישי בדרכים יש להתאים את התשתית התחבורתית לצורכיהם, במיוחד בקרבת ריכוזי אוכלוסייה הקשישה. הזקנה הוא תהליך טבעי של פגיעה במיומנויות, ולכן נדרשת מאיתנו הנהגים שאנחנו רואים קשיש שחוצה את הכביש, הרבה יותר סבלנות, הרבה יותר הבנה לתת לו לחצות את הכביש בבטחה.